שלום לכם, אנחנו בשיעור על מצולעים, שאלות נכון או לא נכון, בואו נתחיל. גם כאן אתם מוזמנים לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלות האלה. שמנו ליד כל משפט נכון או לא נכון. 1. אני כאן. כל המשולשים הם שווה שוקיים. מה אתם חושבים? לא נכון. 2. כל המשולשים הם מצולעים. מה דעתכם? כל המשולשים הם מצולעים? נכון, נכון מאוד. 3. כל המרובעים הם מקביליות. מה אתם חושבים? כל המרובעים הם מקביליות? לא נכון. 4. כל המרובעים הם מחומשים? לא נכון. 5. כל המקביליות הן מרובעים. מה נראה לכם? נכון? 6. כל המלבנים הם ריבועים. לא, נכון. כל המקביליות הן מלבנים. לא, נכון. וכל המלבנים הם מקביליות, זה נכון. 9. לא כל מקבילית היא ריבוע. נכון. 10. לא כל מלבן הוא ריבוע. נכון. בואו נמשיך הלאה. נמחק קודם מה שעשינו פה. 11. מה כתוב? כל הטרפזים הם מקביליות. מה? לא נכון. כל המקביליות הם טרפזים. 12. מה אתם חושבים? נכון? לא נכון. 13. אף טרפז אינו מקבילית. מה אתם חושבים? נכון. 14. כל טרפז הוא מחומש? לא נכון. 15. כל מעוין הוא מרובה? מה אתם חושבים? נכון. 16. כל מעוין הוא מצולע? נכון, כי מרובע הוא גם מצולע. לא כל מעוין הוא ריבוע, נכון? 18. כל המעוינים הם טרפזים, לא נכון. 19. אף מעוין אינו טרפז, נכון. 20. אחרון חביב, כל המעוינים הם מקביליות. מה אתם חושבים? נכון. אנחנו הגענו כאן לסיומו של השיעור, אני מקווה שגם אתם הגעתם למסקנות האלה, ואנחנו נתראה בשיעור הבא.